בעיניי הנושא של המוסר הוא הדבר העיקרי, זה מהות האדם. הפרשה הקודמת מדברת, גם הפרשות קודמות, על כל הנושא הזה של מוסר, פרשת קדושים ופרשת בהר והפרשה הבאה בחוקותיי. אבל יש דגש אחד בפרשה שאני רוצה לשים אליו לב, כי אנחנו לפעמים שוכחים מזה. בפרשה נאמר כי ימוך אחיך. יש כמה דרגות בעניות של האדם. לא. יש גמרא בבבא בתרא שמספרת שטורנוסרופוס הרשע בא לרבי עקיבא ושאל אותו שאלה, הוא שאל אותו אם אלוקיכם אוהב עניים, מדוע אינו מפרנסם? כי בכל שאלה מתחכמת, אם אתה אומר שהאלוקים אוהב את האנשים שאין להם, שהם עניים, למה הוא לא דואג להם לפרנסה? אז רבי עקיבא ענה לו, כדי שאנחנו נזכה על ידי הצדקה שאנחנו נותנים להם, נזכה להינצל מדינה של גיהנום. אמר לו טורנוסרופוס, אדרבה, הדבר הזה שהאדם נותן צדקה לעני, זה דווקא מה שהכניס אותו לגיהנום. אמר לו למה? אמר לו תראה, אני אמשול לך משל, לאדם אחד, למלך אחד שהיה לו עבד, והעבד שלו שרר, ומה עשה המלך? העניש את העבד, שם אותו באיזה בית סוהר קטן, וציווה שאף אחד לא יאכיל אותו ולא ישקיע אותו, ובא אדם והלך והאכיל את העבד הזה, נתן לו לאכול ולשתות. מה יעשה המלך הזה? הוא הרי נתן לבן אדם להיות עבד ומישהו האכיל אותו. הוא אמר לו, והרי אתם נאמר עליכם כי לי בני ישראל עבדים, אתם עבדים של הקדוש ברוך הוא. אז אם הקדוש ברוך הוא החליט שמישהו יהיה עני ויהיה לו קשיי פרנסה, אז כי כנראה האלוקים רוצה להעניש אותו, אז אם אתה נותן לו צדקה, אתה בעצם עובר על מצוות המלך. אמר לו רבי עקיבא, אני אמשול לך גם כן משל, אני גם מבין במשלים. אמר לו, היה איזה אדם אחד שהיה לו בן, והבן הזה, לצורך העניין, נכון לזמנים של היום, לא הכין שיעורי בית, ואבא רצה להעניש את הבן הזה, ושם אותו בפינה, וציווה גם כן שאף אחד לא... ובא מישהו, וריחם על הילד הזה, והאכיל אותו והשקע אותו, ונתן לו להיות שמח באותו זמן. מה יעשה האבא? האם האבא יכעס על מי שנתן לבן שלו? אף פעם לא. גם אם אבא מעניש את הבן שלו, הוא בא רק לחנך אותו. אבל ודאי שמי שיעשה טוב לבן, אומר לו, ואנחנו נקראים גם בנים לשם, בנים אתם להשם אלוקיכם היום. אנחנו גם נקראים עבדים וגם נקראים בנים. אמר לו טורנוסרופוס, אתם נקראים בנים וגם נקראים עבדים, אבל בזמן שאנחנו עושים רצונו של מקום אנחנו נקראים בנים, ובזמן שאין אתם עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא אתם נקראים עבדים. יש מחלוקת שמה, כי רבי יהודה אומר שבזמן שאנחנו עושים את הדבר הזה, שאנחנו לא עושים את מצוות השם, אנחנו באמת לא נקראים בנים, ורבי מאיר אומר, בין כך ובין כך נקראים בנים, שנאמר בנים לא אמון בם. בגמרא בעירובין יש לנו כלל, רבי יהודה ורבי מאיר, הלכה כרבי יהודה. אבל הקדוש ברוך הוא באותה גמרא קבע לנו שאין כרבי מאיר בדורו. מפני מה לא נפסקה הלכה כמותו, מפני שחכמים לא יכולו לרדת לסוף דעתו. ככה שאף על פי שיהודי לא עושה את מצוות התורה, תמיד הוא בן של הקדוש ברוך הוא, ותמיד הקדוש ברוך הוא מתנהג עליו ברמת לא עבד, ברמת ולכן יש מצווה גדולה לעשות צדקה עם האנשים העניים. אבל התורה מצווה אותנו בפרשה, היא כותבת כי ימוך אחיך. יש כמה דרגות בעניות. יש אדם, כמו שרבי עקיבא התכוון, שהאדם נהיה עני, כדי שאנחנו נעשה איזה מצווה של צדקה, ואנחנו עם העבירות שלנו, הקדוש ברוך הוא יכפר לנו על ידי אותה צדקה שאנחנו עושים עם העניים. אבל זה אדם שהוא נקרא עני. אבל אם אדם המצב שלו מחמיר, ולא נותנים לעני את הצדקה, הוא יורד לדרגה יותר נמוכה, שהוא נקרא בשפת הלשון, גם בשפת התורה, אביון. וגם התורה כתבה לנו, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. משמע, תמיד מאז בריאת העולם יהיו אנשים עשירים, וגם יהיו אנשים שהם אביונים ומנים. ויש לנו גם את המצווה דל לא תהדר בריבו, משמע שיש אנשים שמצבם עוד יותר נדחק הצידה מבחינה כלכלית, והם נהיו עכשיו דלים. אבל כל אלה הקדוש ברוך הוא התכוון, עניים, אביונים ודלים. אבל התורה שואלת בפרשה, כי ימוך אחיך, מח, זה המצב הכי גרוע. זה כבר אדם שאיך התורה אומרת, ומוכר את אחוזתו, הוא כבר נאלץ למכור את הבית שלו, ולמכור את עצמו לעבד, כי הוא הגיע למצב מאוד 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 גרוע. וכאן הקדוש ברוך הוא, אז זה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לא לנהוג כך. כי בזמן שהאדם עני אתה עוד יכול לעזור לו, בין אם בהלוואה, בין אם לתמוך בו, כשהוא מצב שהוא עדיין יכול לצאת מזה. אבל אם אתה שוכח את העני, ואתה לא עושה איתו את הצדקה בזמן שהוא יכול עדיין לעזור לעצמו, הוא ירד למצב שבסוף הוא יהיה מח. וכאן התורה מצווה אותנו לא לגרום, כי ימוך אחיך.
כל בני ישראל אחים, אנחנו כולנו עם אחד. אם אחד נמצא במצב כזה ואתה מתעלם מזה, הקדוש ברוך הוא מעניש. הנביא הושע בן בארי כותב לעניין הצדקה, כדי שאנשים יבינו, ואני אדקדק קצת במילים, זירעו לכם לפי צדקה, קיצרו לפי החסד. הנביא לא אומר זירעו לקדוש ברוך הוא, או זירעו לעני. זירעו לכם לפי צדקה, קיצרו לפי החסד. הוא ממשיל את זה לאדם חקלאי. אדם חקלאי שלוקח עכשיו הימור כספי, כלכלי, קונה תבואה ושם אותה באדמה, הוא נראה כמו אדם שמתאבד. הוא השקיע כסף וזרע את זה באדמה, או שהוא יקצור או שהוא לא יקצור. אבל הנביא הושע בן בארי אומר לא, בצדקה זה משהו אחר. זירעו לכם לפי צדקה, תעשו כמו שהחקלאי, תזרעו, תיתנו את הצדקה לעני הזה, קיצרו לכם לפי החסד, מובטח לכם שאתם תקצרו. זה לא כמו חקלאי שאו שתהיה תבואה, אדם שנותן צדקה, בכל המצוות בתורה הקדוש ברוך הוא לא מבטיח שום דבר. תשמור שבת, זה לא ייתן לך שום דבר, בטח לא בעולם הזה. כל המצוות, אבל במצוות צדקה זה המצווה היחידה שהקדוש ברוך הוא על ידי הנביא מלאכי אומר, ובחנוני נא בזאת, בוא תבדוק אותי. אם אדם יאסר מכספו לצדקה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שהוא לעולם לא יחסר לו, ולהפך הוא יזכה אפילו גם לעשירות. ניסיון גדול, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו לא לנסות אותו מצד אחד, אבל בזה הוא כן מבטיח שאם ננסה ונבדוק, התוצאה תהיה אחרת. הנביא ישעיה אומר, שמרו משפט ועשו צדקה כי קרובה ישועתי לבוא. הנושא הזה של משפט וצדקה זה צדק. המשפט צדקה הוא מלשון צדק, שיהיה צדק בעולם. נכון שהקדוש ברוך הוא גזר על אותו אדם את העונש הזה בפרנסה. אגב, עני זה לאו דווקא רק בצדקה של עניות. דוד המלך תמיד אמר על עצמו שהוא עני, כי עני ואביון אנוכי וליבי חלל בקרבי. אבל דוד המלך ידוע שהוא לא היה עני בכלל, להפך, היה לו הרבה מאוד כסף. הגמרא אומרת שאין עני אלא בדעת. דוד המלך היה כל כך צנוע וענוותן שהוא החשיב את עצמו לעני. עני זה מלשון חוסר. הוא החשיב את עצמו לעני בשכל, בדעת, בחוכמת התורה, אף על פי שהוא היה מאוד מאוד חכם, אבל זה דרך של אדם צנוע. היה אדם ענוותן, אמר על עצמו שהוא עני ואביון. דוד המלך יותר מכולם מבין את העניין הזה של צדקה. אני אומר, אספר שני מאמרים קטנים ובזה נסיים. מי שיקרא את מזמורי התהילים, מי שקורא את המזמורים של תהילים, ויש אנשים שקוראים תמיד בכל מקרה או בצרה או מתוך רצון, או נשים שנמצאות בחדר לידה. בכל מזמורי התהילים, אף על פי שדוד המלך סבל הרבה מאוד יסורים בחיים שלו, רדף אותו שאול המלך, הבן שלו אבשלום ניסה להרוג אותו, נידו אותו החברים שלו, הוא לא עבר חיים קלים דוד המלך. אבל תמיד הוא כל הזמן מודה לקדוש ברוך הוא. מי שיקרא את מזמורי התהילים זה משהו בלתי נתפס. מזמור לדוד בבוכו מפני אבשלום בנו. אבשלום הבן שלך רודף אחריך, הוא שר לקדוש ברוך הוא. מזמור לדוד על דברי חוש בן אשר שר לאדוני על דברי כוש בן ימיני, במזמור ז' בתהילים. שאול המלך רודף אחריך להרוג אותך, מזמור לדוד. לדוד מזמור אלמות לבן, מזמור לדוד הוא כותב. אף על פי שהבן שנולד לו מבת שבע מת אחרי 7 ימים, כזה אסון. הוא התפלל 7 ימים שהבן הזה יחיה והתפילה שלו לא נענתה. אחרי 7 ימים הבן שנולד מבת שבע מת. שלמה המלך היה הבן השני שבא מבת שבע, אבל הבן הראשון, העונש של דוד שהבן הזה מת. מזמור, אלמות לבן, מזמור לדוד. גם שם דוד המלך בסוף 7 ימים עושה משתה בסעודה, דבר שלא נתפס בכל המזמורים. אבל יש מזמור אחד במזמור ק"ט בתהילים. במזמור הזה דוד שאף פעם לא הוציא מילה מגונה מהפה שלו, מוציא מילים קשות מאוד. הוא מקלל אפילו, הוא מוציא מילים, מי שיקרא את המזמור קצת ככה יפחד, הוא מקלל איזשהו אדם. תהיה אשתו אלמנה, פקודתו ייקח אחר, אל יהיה לו משה חסד ואל יכונן ליתומיו, יהיה אחריתו לאחית. הוא מקלל מאוד דוד המלך. ובהמשך הוא כותב את מי הוא מקלל. הוא מקלל לא אדם שכמו שאמרנו שלא שמר על מצוות התורה, יש הרבה מצוות בתורה. הוא ממשיך במזמור וכותב את מי דוד מקלל. יען, הוא מקלל והוא נותן גם את הסיבה. יען כי לא זכר עשות חסד וירדוף איש עני ואביון ונכאה לבב למוטט. דוד המלך מדבר על מה שאני דיברתי לפני כמה דקות. אדם כזה, הסיבה שאני מקלל את האדם הזה, כי הוא לא זכר לעשות חסד. אדם לא יכול לשבת ב4 אמות שלו, בתוך הבית או בתוך הזה,
ולשכוח שיש איתו כמה חברים או כמה אחים או כמה אנשים סביבו, אף על פי שהוא לא מכיר אותם, שהוא צריך לעזור ולעשות איתם חסד. מי שיודע, בספר בראשית האדם הראשון נתן שמות לכל החיות בבריאה, לחיות ולבהמות ולעופות. זו הייתה חוכמתו מעל מלאכי השרת. חז"ל מספרים בגמרא בבבא בתרא שכל חיה שהאדם נתן לשם, הוא נתן לה גם את השורש הרוחני. כלב, כולו לב, זה חתול, זה חמור, זה סוס. השמות האלה הגיעו מהחוכמה של האדם הראשון. ועד היום אנחנו קוראים לחיות בשמות שנתן להם אדם הראשון. אבל כשהאדם הראשון מספר את הגמרא, ראה את החסידה והקדוש ברוך הוא אמר לו, רצה להשוויץ בחוכמתו לעומת מלאכי השרת, תגיד לה, איך נקרא לה? האדם הראשון לא קרא לה חיה הזו חסידה, הוא קרא לה דיה לבנה. זה השם שהוא נתן לה, דיה לבנה. וחז"ל, במקרה הזה היחידי, הם התערבו. הם שינו את השם במקום דיה לבנה, נתנו לה את השם חסידה. ולמה? מי שיודע גם בפרשה, בפרשת שמיני, שאנחנו מצווים על המאכלים, לא לאכול חזיר, לא לאכול תמנון, לא לאכול אריות, דובים, עופות דורסים. יש לזה סיבה, יש לזה כמה סיבות, אבל אחת הסיבות שהאדם הוא הנפש, כשאדם אוכל דובים, כשאדם אוכל תמנונים, כשאדם אוכל נצים, עופות טורפים, חיות טורפות, הוא נטמע והוא נהיה, הופך להיות אדם כזה. ראינו מה הנאצים יימח שמם עשו ליהודים. היהודים אף פעם לא עושים את זה, היהודים אוכלים דברים כמו כבשים, עיזים, פרות, עד היום הם לא מזיקים, הם לא טורפים, כדי שנקבל את התכונות האלה. יהודי הוא רחמן, אין לו את התכונה האכזרית הזאת להרוג, מחנות השמדה, אינקוויזיציה בספרד, כל מה שעושים אומות העולם, בגלל המאכלים שהם אוכלים, הם מדבקים, האדם שלהם מדבק בתכונות האלה. זה אחת הסיבות. לכן חז"ל עקבו אחרי החסידה, ויש לה חסידה, ראו שיש לה תכונה טובה. מה התכונה של החסידה? היא אף פעם לא אוכלת לבד. כשהיא מוצאת אוכל, היא מכנסת את כל החברים שלה, והם אוכלים ביחד. לכן קראו לה חסידה, היא עושה חסד עם החברות שלה. אבל התורה אסרה עלינו לאכול חסידה, וחז"ל לא הבינו למה. אמרו, רגע, אבל אם יש לה כאלה מידות טובות שהיא עושה חסד, אז להפך, אנחנו צריכים דווקא להרבות באכילת חסידות. אם נאכל חסידות, תיכנס בנו גם כן מידה של חסד, נהיה יותר טובים. אז למה התורה אסרה עלינו לאכול את החסידה? אז באמת חז"ל בדקו, וגם המדע בדק, וראו שהחסידה, יש לה באמת התכונה הזאת, אבל היא מחלקת אוכל רק למי שהיא מכירה, לחברים הקרובים שלה. אם מישהו זר שלא מהקבוצה שלה מגיע, היא לא תביא לו בשום פנים ואופן אוכל. ולכן חז"ל אסרו לאכול את החסידה. כי יהודי, כשהוא עושה חסד, הוא צריך לעשות חסד בין עם אדם שהוא מכיר, אבל בעיקר גם עם אדם שהוא זר לך, אדם שאתה לא מכיר אותו. ולכן אסרו עלינו חז"ל לאכול את החסידה. דוד המלך, בדברי הימים מובא, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, דמים הרבה שפכת, אתה לא תבנה את הבית. כך מובא בדברי הימים, מי שיקרא. דוד המלך השתוקק מאוד לבנות את בית המקדש. הוא היה חוסך, כתוב שם גם בדברי הימים, אף על פי שאמרנו שדוד המלך אמר על עצמו כי אני ואביון אני, ממש היה רחוק מעניות בגשמיות, בכסף היה לו הרבה. מסופר בדברי הימים שכשהוא ניצח את גוליית הפלישתי, שפכו עליו בנות ישראל כסף וזהב הרבה. בנות ישראל מהשמחה של הניצחון התקשטו ושפכו עליו את כל הצמידים ואת הזהב שהיה להם, ודוד המלך התעשר מזה באושר כלכלי. אבל מה עשה דוד המלך? הוא שמר את הכסף הזה לבניית בית המקדש. הגמרא בברכות מספרת שכשבאו לדוד המלך, אמרו לו, אדוני המלך פרנסנו. באו לדוד המלך, הייתה תקופה של עוני בעם ישראל, באו לדוד המלך, אמרו לו, אדוננו המלך פרנסנו. כך כתוב בגמרא בברכות, משעלה עמוד השחר. אמר להם דוד המלך, לכו והתפרנסו זה מזה. אמרו לו, אין הקומץ משביע את הארי ואין הבור מתמלא מחולייתו. שואל שם הרב יונתן אייבשיץ, היה צדיק גדול, הוא כתב ספר שנקרא יערות דבש, הוא כותב שם בספר שאלה, למה בכלל פנו לדוד המלך? כאילו, למה דווקא אליו פנו שיפרנס את עם ישראל? במיוחד גם שהוא אומר על עצמו שהוא עני. אז תשובה אחת הוא נותן באמת, כי באמת הוא לא היה עני. אבל הסיבה היא שהגמרא מדקדקת שם את הכל שם בדקויות. מי שעלה עמוד השחר. ולמה? כי ידוע שאין שכר מצוות בעל מה לקה. הגמרא בקידושין אומרת ששכר המצוות שהאדם עושה הוא לא בעולם הזה, זה רק בעולם הבא, לאחר המיטה של האדם.
אבל אדם שעושה משהו שהוא מעל הטבע, זאת אומרת משהו שהוא נדרש יותר ממה שהוא צריך לעשות, הוא כן יכול לקבל גם שכר בעולם הזה. ולמה אז פנו לדוד המלך? גמרא כתוב שלא נברא הלילה אלא לשינתא. הלילה לא נברא בדרך הטבע כדי שהאדם יישן, אבל במקום אחר כתוב לא נברא הלילה אלא לגרסה. זאת אומרת הזמן הכי מסוגל ללימוד תורה הוא דווקא מזמן חצות. בחצות אנשים עייפים, אבל דוד המלך היה לו כינור, ככה מספרת הגמרא, הוא הכינור, הוא הנבל, היה לו כינור שמאיר אותו כל חצות לילה, הוא היה מתעורר, גם כתוב את זה בתהילים ק"ט, חצות לילה קום להודותך במשפטי צדקך, היה ניאור משעת חצות הלילה, זה מלך בישראל, זה לא שהוא בטלן, ביום הוא היה מנהל מלחמות, אבל בלילה מ-12 בלילה ועד 6 בבוקר ברציפות היה לומד תורה ועוסק בתורה. וכתוב בחז"ל שהלילה מתחלק לשלוש זמנים, משמרות, משמרת ראשונה מ-12 עד 2, משמרת שנייה מ-2 עד 4 ומשמרת אחרונה מ-4 עד 6. חז"ל לימדו אותנו שהמשמרת השלישית מ-4 עד 6 היא משמרת שמסוגלת, זה זמן שבו הקדוש ברוך הוא משפיע פרנסה, ואדם שרוצה להשפיע על עצמו פרנסה, זה גם מי שרוצה שיכול לבדוק את זה, אדם שרוצה שיהיה לו קל בפרנסה, אם הוא יקום בשעה 4 בבוקר וילמד עד 6 בבוקר, זה זמן מאוד מסוגל לפרנסה, אם הוא לא יישן. ולמה? כי בזמן הזה הוא צריך לישון, ואם בזמן כזה הוא עוסק בתורה, הוא משבר את תכונות הטבע שלו, ובטבע של הקדוש ברוך הוא בבריאה אין שכר על המצוות בעולם הזה, אבל להיות ואתה שיברת את הטבע שלך, גם הקדוש ברוך הוא משנה את ההנהגה שלו עם אותו אדם. אני לא צריך לתת לך שכר על זה שאתה לומד תורה, כי זה לא בעולם הזה, אבל אתה לומד תורה בשעות שבהם אתה צריך לישון, האדם הזה מקבל שכר גם בעולם הזה. גם ריש לקיש אמר את זה, על כל הלומד תורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו ביום. היות ודוד המלך היה עוסק בתורה כל הלילה, וידעו שהוא עסק מן הסתם בין 4 ל-6, אמרו לו, אדוננו המלך פרנסנו. אבל דוד המלך עם כל זה, הוא לא ראה לפרנס את עם ישראל. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, דמים הרבה שפכת, אתה לא תבנה את הבית. שואלים, הרי דוד המלך, מה זה דמים הרבה שפכת? מה, דוד המלך הוא אשם בזה שבתקופתו היו מלחמות כל כך גדולות בעם ישראל? הרי כל המלחמות שהוא יצא בציווי השם, הוא לא עשה מלחמה מדעתו. הוא שאל בהורים והתומים, שאל את הכהן. זו הייתה התקופה שהוא נלחם, עשה מלחמות. אז למה בגלל שהוא שפך דמים? אומר לו הקדוש ברוך הוא שהוא לא יבנה את בית המקדש, מה הקשר? אלא חז"ל אמרו, כל המעלים אינו מן הצדקה, כאילו שופך דמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, גדולה צדקה מבניית בית המקדש, חז"ל אמרו. אתה שומר את הכסף לבניית בית כנסת, או לבניית בית המקדש. מי ביקש מכם עשות זב, הקדוש ברוך הוא, זה בישעיה, מי ביקש מכם לעשות זאת? הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו את הקורבנות, לא, ואת הבנייה של הבתי כנסת המפוארים, או בניית בית מקדש מפואר. זמן, עת צרה ליעקב, יש עוני בעם, יש לך הרבה כסף. אתה שומר את הכסף לבניית בית המקדש, דמים הרבה שפכת. בתקופה שלך הרבה אנשים הגיעו לעניות נורא גמורה, אתה יכלת לעזור, היה לך הרבה מאוד כסף. שמרת את הכסף לבניית בית המקדש, אתה לא תבנה את הבית. אף על פי שדוד המלך לא זכה לבנות את בית המקדש, אנחנו אומרים תמיד מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארוממך אלוקי כי דילתני ולא שימחת אויבי לי. אז למה דוד המלך אומר מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? הרי מי שבנה את בית המקדש זה שלמה, הבן שלו. אז היה צריך להגיד מזמור שיר חנוכת הבית לשלמה. אלא חשב, כמו שאומרת הגמרא בקידושין, חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. היות ודוד המלך כל כך השתוקק לבנות את בית המקדש, הכוונה שלו הייתה טובה, אבל כמו שנאמר בספר הכוזרי, כוונתך רצויה, מעשיך אינם רצויים. אתה התכוונת לעשות טוב, אבל זה לא הטוב שאני התכוונתי. לבנות את בית המקדש בפועל, דוד המלך לא זכה, אבל בגלל שכל כך השתוקקת, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה את המצווה. שנלמד כולנו מהפרשה הזו, תמיד מדברים על זה. אדם יכול על ידי מצוות צדקה לזכות גם לשכר בעולם הזה, גם להתברך, ודאי שבעולם הבא. לא לשכוח את האנשים שנמצאים מסביבנו, כל מיני אנשים שחסר להם. כל אחד, מה שהוא יכול, למי שהוא מכיר, למי שהוא לא מכיר. וכך הוא יזכה גם בשכר בעולם. חזק וברוך. לעילוי נשמת הנפטרת. הנפטרת? בינה בת ברכה. בינה בת ברכה. אמן. חג ברוך.